פארקר רוצה את הכדור לשלוש, חופשי לגמרי, ומחטיא וויצ'יץ' על הריבאון. נותן הכדור לדרק, דרק לשלוש, בבנק! ההימור על דרך שם עובד. 12 נקודות למשחק ממוצע לשחקן הזה שמוביל את הקבוצה האיטלקית. ועכשיו הוא גם נותן מתנה הכדור לסולומון. סולומון צריך לתת את המסירה הזו, הולך כל הדרך, מסוגר. סולומון! עשה את הכאילו הוא מוסר את הכדור. עשה כדורסל גם בליבורנו. מולרי קולע את השלושה. בוא נגיד שהם יעשו את זה דרך חוזר, טל בורשטיין לספסל. שוב עוזבים שחקן ובוקצ'ביץ' כדרכם של שחקנים שבאים מקרואטיה, בוסניה, לשעבר יוגוסלביה, אותם אתה לא עוזב לבד בחוץ, הם מתאמנים יוד של פיני פני. יופי של הכנסת כדור, אסיס גדול של וויצ'יץ', ג'יימי ארנולד מסיים את זה ל-35-38, למכבי יהיה כדור אחרון ברבע הזה. הוא זרם דווקא יפה פה לצד ימין, אבל דרך על הקו. פסטון לוקח את הריבאונד מצוין, עולה לזרוק, ושתי נקודות יפות, שלוש נקודות בהתקפה, מביאות את מכבי תל אביב עכשיו לשוויון 44. מכבי יהיה טוב, עיין ערך קווינסי לואיס, מכבי מוציאה שחקנים ממשבר. ניקולה שוב חופשי לשלוש נקודות, וגם זה טוב. חמישים ושלוש, 48, מכבי אליט תל אביב. הכדור של וויל סולומון, עם דרך שרפ בקו האחורי, גם טל בורשטיין, וויצ'יץ' ושרון ססון, זו החמישייה של מכבי עכשיו. סולומון עם הכדור, בורשטיין, נותן הכדור לניקולה, סל ועבירה! טל בורשטיין מניע את וויצ'יץ' פנימה בצורה יוצאת מן הכלל. מולרי נשמר על ידי דרק, שוב בחר בו, מספר 13, מול וויצ'יץ', גלנדה עכשיו מקבל את בסטון. שרפ נזהר לא לשים את היד עם ארבע עבירות שלו, בולרי עם זריקה לשלוש. גלנדה עומד שם, אתה יודע מה, הוא חוסם שני שחקנים בדרך. כן, הבעיה שסולומון כל הזמן נתקע בחסימות ובולרי מנצל את זה, מצליח לברוח לו פעם אחת, זה מספיק לו. משחררים את גלנדה, וגלנדה צולף לשלוש. גלנדה, שלוש נקודות. המשחק הזה הולך למותחן, 66-64. כדור פארקר, מוציא את זה לבויצ'יץ', טל בורשטיין חופשי ומחטיא, כדור חוזר של פסטון בשתי נקודות. סוף סוף. 70-64. שמונה את ההתקפה. פארקר פותח שמאלה. בויצ'יץ' עכשיו. וויל סולומון. לשלוש נקודות. יש לו! איזו זריקה משוגעת. הוא הרגיש שאנחנו ככה סימנו בינינו שיש לו איזה ארבע נקודות במשחק, מה מי אומר אני רוצה להגיע לממוצע. יאללה בריאה, בסיבוב, אני לא מאמין. איזה יד, איזה יד. זה אולטרה ג'ימבו אותה את מה שהיה עכשיו. פשוט לא יאומן. בולר חזר לשחק, בולרי עכשיו. בולרי לשלוש נקודות, נכנס. איזה שחקן, זה לא יאומן. לא יאומן. טוב, בוב מקדו הוא לא. אני כבר אומר לך. דקה שנייה. בוא ניקח את הריבון, יורם. אני קופץ. פסטון מלקט את הריבאונד ונותן למכבי תל אביב לצאת להתקפה. שימו לב לשעון. פארקר מנהל את העניינים עכשיו. 10 לזרוק. הכדור של טל בורשטיין. צעדים של טל. הרבה זמן לא ראיתי את השוטים שורקים על הדבר הזה של הצעד הראשון. הייתה עונה 2-3 ששרקו על כל תנועה עם הכדור. אבל האיטלקים, תראה איך הם מסמנים את פארקר. שני שחקנים קופצים עליו, מכריחים את פארקר למסור. זה עבירה יורה. בולרי עם הכדור. מול סולומון, עכשיו בויצ'יץ' יוצא אליו. בולרי כל הדרך,
מאבד את הכדור לעבירה של בסטון. שוויון, למכבי יש פוזיישן אחד ולאיטלקים הכדור יהיה לעוד 3-4 שניות. מכבי צריכה סל, בושטן עם הכדור מול קלבריה. איפה פארקר? סולומון, הנה 9 לזרוק עכשיו, הכדור של בויצ'יץ'. בויצ'יץ' כל הדרך, לא מצליח, וגם זה לא מצליח, והכדור של האיטלקים. יש לנו הערכה יורם. כן, אנחנו הולכים להערכה. 75 שוויון. מי חשב שלזה תגיע מכבי נגד מילאנו? שמפר זורק וקולע לשלוש. שמפר, שלוש שוויון. תן לבויצ'יץ'. בול פארקר. בושטן חותך מתחת לסל ויוצא ימינה. 8 לזרוק. בויצ'יץ'. את הכדור הזה לארנורד. כשזה קורה זה נראה כל כך פשוט. וויצ'יץ' עושה חסימה, והנה הפרשה של וויל סולומון כדי לעלות את מכבי ל-2 הפרש. מכבי 23, האיטלקים לוקחים פסק זמן. בולרי, סולומון איתו, בולרי עולה לזרוק ומחטיא, ריבאונד, הכדור נכנס פנימה. בלר עם שתי נקודות חשובות לקבוצה האיטלקית, שוויון, דקה וחמש שניות. בויצ'יץ' עכשיו לא מצליח להכניס את הטבעת, בויצ'יץ', והכדור של האיטלקים, 52 שניות בסיום. בולרי כל הדרך, שתי נקודות שלו, וזהו פסק זמן עכשיו של מכבי. איזה צעד חכם של בולרי, לא חיכה להתקפה מסודרת. אז הוא הולך כל הדרך ולא מצליח לקלוע, לא מצליח לקלוע. האם לזה התכוון פיני גרשון? אם לא רוצים להוציא לא את בולרי בחמש ולא את בלר בחמש. 30 שניות מעכשיו, הכדור של האיטלקים ובולרי מסדר את ההתקפה. כל הדרך בולרי נחסם ומכבי להתקפה. היית עקיב יש שניים בהתקפה, בושטן כל הדרך, סל של בושטן לשוויון. הולכת לבצע עבירה על בולר עכשיו, עכשיו עבירה הוא יהיה. מהר. אסור לתת להם לזרוק. שש שניות, הוא יקרא לשלוש, בחוץ, הכדור של ג'יימי ארנולד. בושטן עם הכדור, זורק אותו, הכדור בחוץ, ונגמר הזמן ושוויון בהערכה שנייה. ואת הסקריה עם הכדור. 4.5 דקות. גלנדה. וגלנדה גם הוא לוקח זריקה רעה, אבל מיתר הדסה מלקט את הכדור הזה, בלר שפתאום מתעורר לחיים. גלנדה, שולצה עלה לשחק, במקום בלר. קלבריה לשלוש, נכנס. קלבריה עם יד מצוינת מבחוץ. רוצ'יץ' כעת, קולה. שוויון 88. ובולרי משגע את כולם ועושה צעדים בסוף, לא, עבירה עליו. האיש לא מחטיא מקו העונשין, 5 מ-5. אבל רכז שיקח 21 זריקות מהשדה, הוא היה צריך עוד איזה רכז אחד לידו ואז לשחרר אותו לפעמים יותר לקליעה. כאן אבל שחקן מצוין. הכדור חוזר בידיים של ארנולד ופארקר מסדר את ההתקפה. מכבי בפיגור של נקודה, דקה 36. הצגה של שמפרט. בויצ'יץ' מכניס את הכדור לארנולד ושתי נקודות של ג'יימי. שמפרט עם הכדור מול פארקר. קלה בריאה. עבירה תוקף. טוב, גם שריקה כזו לפעמים צריכה לבוא, לא? עבירת תוקף של סולומון.
הם לא יודעים שהשופטים שורקים היום לכל כניסה כזו, ובכל זאת סלומון עושה את זה שוב ושוב. בואו נראה התייצבות של למפרד, אמנם עבירת תוקף. קלאבריה עם הכדור, שולץ חוסם בשבילו, וויצ'יץ עכשיו מולו, הוציא לכדור לשולץ, קלאבריה מתחת לסל, עבירה, וקלאבריה ילך אל הקו. לא דופק חשבון לאף אחד. שוויון. קלאבריה. 46 שניות ומשהו. פארקר מול קלאבריה, נותן לכדור הזה לבויצ'יץ, הוא מקפיץ אותו לג'מי ארנולד. ארנולד מעביר אותו לחוץ ל-14 שניות להתקפה הזו. שניות ל-6 עשיריות. על הקטן 14 שניות להתקפה הזו. וויצ'יץ' עם הכדור. נותן אותו לטל בורשטיין. 7 לזרוק. וויצ'יץ' ביקש וקיבל את הכדור. שניים עליו. ובויצ'יץ' חולה על 2. זו זריקה ל-3, וזה בפנים של בוקצ'ביץ', ונותרו רק 9 שניות עכשיו, ומכבי צריכה סל של 2 כדי להגיע לשוויון, יש לה 8 שניות. עד הסל תילת. האם סלומון רואה את השעון? הולך ל-3, וקולה! איזו זריקה! איזו זריקה! ומכבי תל אביב מנצחת בנקודה 96-95. וויל סולומון קולע סל אדיר של 3 נקודות כדי להציל את המשחק הזה שנראה אבוד. הללויה לסולומון. בסופו של דבר האיש יש לו פלוטס בגודל של המתיח, והוא מציל את המשחק. מכבי בנקודה